בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שואלים שאלה, רוב היום אני עובד ולאחר מכן אני עוזר לאשתי עם הילדים ולא נשאר לי זמן ללמוד מה עליי לעשות. המציאות הזאת קיימת, זו מציאות קיימת, וטוב שלאדם חשוב העניין של הלימוד, זה כבר מעלה גדולה מאוד, ובמצבים כאלה, מכיוון שזה ההכרח ואונס, וההכרח לא יגונה, זאת אומרת, האדם לא באים בטענות על האדם, אבל עם כל זה, שאדם ייקח ספרים שקל לקרוא בהם, ואפשר תוך כדי נסיעה באוטו, או איזו הפסקה בעבודה, בין לבין, אדם ישתדל לקרוא דברים קלים. אחד מהספרים הקלים שטוב לאחוז בהם, לקרוא קיצורי שולחן ערוך. אם הוא אדם ספרדי, ילקוט יוסף וכדומה, אם הוא אשכנזי, קיצור שולחן ערוך, ושאדם יתפוס כמה וכמה הלכות כל יום, אפילו תוך כדי. טוב, יש לו 5 דקות הפסקה, שילמד 2-3 הלכות. זה דבר אחד. דבר נוסף זה גם, טוב לקרוא ספרי חסידות קלים. לרבנו יש ליקוטי עצות, השתפכות הנפש, פירוש הדבר לתפוס. רבנו אמר, זה לגזול את הדקות בשביל הלימוד. ברגע שאדם עושה את זה, והאדם לא יכול להרחיב מעבר לזה בגלל גודל העיסוק שלו, בשמיים מחשיבים לו כאילו הוא למד הרבה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.